תשנאו אותי שאני אומרת את זה, אבל בתחום הזה של הבנייה, הכל פתוח. כלומר, אין סטנדרט מוסכם. אתה לא יודע אם הקבלן שלך תמחר לך מחיר A+, והוא שווה D- באיכות שלו. גם אם הוא עושה עבודה טובה למישהו שאתה מכיר, אתה לא יודע אם הוא יעשה את זה אצלך. אתה לא יודע אם זה אותו צוות בכלל שעובד אצלו. אתה לא יודע אם המחיר שהוא דרש הוא הגיוני למה שאתה מבקש, לא הגיוני, אתה לא מבין כלום בתוכניות שעשו לך. בקיצור, הכל פתוח, אבל, וגם הזמנים כמובן, הוא מתחייב לזמנים, אתה לא יודע אם זה יקרה, הוא מתחייב למחיר, אתה לא יודע אם זה יסתיים בזה, ואז מחיר, זמנים ואיכות, אתה לא יודע מה אתה מקבל. ובסטארט-אפ שלנו, בשיקי, הכל סגור. אתה יודע בדיוק מתי כל דבר קורה, יש לך טראקינג, כמו באמזון, אתה יודע בדיוק מה המחיר שאתה משלם, אתה משלם אותו מראש, ואין דרישות תשלום אחר כך, ואתה יודע בדיוק מה האיכות שאתה מקבל.